בוקר טוב. כיוון שחג היום, החלטתי לחרוג מן מנהגי ולקרוא שתי אגדות מתוך ספר האגדה של ביאליק ורבניצקי. מקווה שתאהבו. ותצב אחותו מרחוק. למה עמדה מרים מרחוק? אמר רב, לפי שהייתה מרים מתנבט ואומרת, עתידה אמי שתלד בן שמושיע את ישראל ביד מצרים. וכיוון שנולד משה, נתמלא כל הבית כולו אור. עמד אביה ונשקה על ראשה, אמר לה, ביתי, נתקיימה נבואתך. וכיוון שהטילו ליאור, עמד אביה ותפח לה על ראשה ואמר לה, ביתי, היכן נבואתך? וזהו שנאמר, ותצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו, לדע מה יהה לסוף נבואתה. האגדה הבאה אולי ידועה קצת יותר לרבים, בכל זאת. ותביאהו לבת פרעו. הייתה בת פרעו מנשקת אותו ומחבקת ומחבבת אותו כאילו הוא בנה. ולא הייתה מוציאתו מפלטרין של מלך. ולפי שהיה יפה, הכל מתאבים לראותו. ומי שהיה רואהו, לא היה מעביר עצמו מעליו. והיה פרעו מנשקו ומחבקו, והוא נוטל כתרו של פרעו, ומשימו על ראשו. והיו שם יושבים חרטומי מצרים, ואמרו, מתייראים אנו מזה שנוטל כתריך ונותנו על ראשו, שלא יהיה זה אותו שאנו אומרים שעתיד ליטול מלכות ממך. מהם אומרים להורגו, מהם אומרים לשורפו. והיה יתרו יושב ביניהם ואומר להם, תינוק זה אין בו דעת, אלא בחנו אותו והביאו לפניו קערה של זהב וגחלת. אם יושיט ידו לזהב, יש בו דעת והרגו אותו. ואם יושיט ידו לגחלת, אין בו דעת ואין עליו משפט מוות. מיד הביאו לפניו ושלח ידו לקח הזהב. ובא גבריאל ודחה את ידו ותפס את הגחלת והכניס ידו עם הגחלת לתוך פיו ונכווה לשונו. וממנו נעשה כבד פה וכבד לשון. חג שמח לכולם.